זה האזור של בלוק 52. כן. זה ייבנה פחות או יותר מהשביל הזה ומטה. לא שוס גדול בעינינו. Where are you going now? To Yaron. זה איפה שחשבנו שירוק, ומסתבר שהוא ממש לא פה. אז אנחנו בעצם יוצאים מהמתחם הזה. תכף איציק יפנה פה שמאלה. ואנחנו נהיה בדיוק מול החוף. אני אכנס בכניסה השנייה של קאבוס. מדהים. מה זה? מה בונים פה? לא יודעים. אז הנה זה שביל הכניסה למתחם הזה. זה החוף. הנה בית הקפה. זה מתחם שלדעתי כולו צימרים, קפה, יושב פה. ואז עוצרים. אם יש רכב חשמלי רצוי לטעון אותו לפני, כי זה רחוק. למה? סתם. אנחנו לא יודעים מי זה. בוא נסתדר בחיים. This is the entrance? No, go more. I think there's another one. Rulaf's house is over there. Yes. זה המגרש. זה הבית של ראולה. זה הבית של ראולה. סחטן על ראולה, הסתדרה בחיים. וזה המגרש, בדיוק. Yeah, that's